עשרות שחקנים מישראל ומ-14 מדינות נוספות ברחבי אירופה השתתפו בתחרות בינלאומית לגילאי 12 ו-14 במרכז לטניס בישראל תל אביב. התחרות, המתקיימת זו השנה השנייה ברציפות, היא לכבודו של טניסאי העבר היהודי-אמריקני אהרון קריקסטיין, שדורג בסיאו במקום השישי בעולם. בתחרות הזאת גדלו המון שחקנים שעכשיו אנחנו יכולים לצפות בהם בטלוויזיה, כמו ישראלים דודי סלע ושחר פר, מרקו בגדטיס, מריה קירילנקו, מוניקה ניקולסקו, ורה דושבנה והרבה הרבה חוץ מהשחקנים האלו. אני מאוד מקווה שבעוד כמה שנים אנחנו נראה את הכישרונות הבאים שמשתתפים כאן, אנחנו נצפה בהם בטלוויזיה. זה הטורניר הראשון שלי. יפה שיש פה טורניר, אתה יודע, בארץ שאתה לא צריך לטוס לחול. כן, יותר טוב ככה. כן ירבו, מה שנקרא, כי זה פשוט נותן אופציה לילדים שאין להם אפשרות לנסוע הרבה, כמו הילדים שחיים באירופה, שיש להם בערך כל יום טורניר אחר, וזה הזדמנויות, ואז מקסימום אתה לא נורא אם אתה מפסיד, אתה הולך לטורניר הבא, ופה אין לנו את הרבה אופציות, ועלויות לחול הן יקרות. אם יהיו פה הרבה טורנירים כאלה, ומה שעושים וזה מאוד מאוד יפה, זה מבורך בהחלט. המגדל ההן קורא, צריך משפט הים שוקע, זו העיר היא תל אביב. הנמל יצא לפנסיה, אין קפוס ואין ולנסיה, זה הכך הוא תל אביב. תל אביב, תל אביב, תל אביב, ים כחול, עיר בחול, תל אביב. תל אביב, את הכל, תל אביב, רק אחת כמוך אני יודע. תל אביב, תל אביב, תל אביב, ים כחול, עיר בחול, תל אביב. תל אביב, את הכל, תל אביב, רק אחת כמוך אני יודע. Oh, we enjoyed so much so far. We came to Israel because we wanted to go to an international tournament, and Israel we picked because also getting the experience of visiting Israel, and we thought the tournament for Ludwig's level was quite good, so that's why we came here. We have never been to Israel and we are interested in Israel. Yes, we looked around in Tel Aviv and we would like to visit Jerusalem. It's been an amazing trip so far. המודל לחיקוי שלי זאת אזרנקה, אבל אני לא רוצה להיות כמו אף אחת, ואני רוצה שירצו להיות כמוני. אני רוצה להגיע כמה שיותר גבוה, שבעצם יהיה המקצוע שלי, אני מקווה. ואם לא, נורא. גם אם לא יהיה שחקן מקצוען, הטניס נותן המון. זה נותן המון לחיים, זה נותן, לומד אותו, מלמד אותו איך להתמודד עם הקשיים, וזה נותן הרבה מאוד לעצמאות. אני מאוד רוצה להודות לספונסרים שעזרו לנו להקים את התחרות, זה לאהרון קריקסטיין, לחברת בבולת ישראל וליגאל קושמר, לאיציק זיגדון, אנדרי סיניצין, טניס זון, ושאשה חברת ההסעות, בזכותם אנחנו הצלחנו להקים את התחרות. נפסדתי לאורי של 3-1. ניצחת אותו? כן. אבל הוא בא מרחוק. אז מה, משחק זה משחק. בן כמה אתה? 13.5. איזה גובה אתה? 1.84 מטר. אתה גאוי שאתה כזה גבוה בגיל 13.5? כן, בהחלט. כמה הגובה עוזר לטניס? עוזר הרבה, בסרבים, בוולי. אבל יש גם חסרונות בזה, שיותר, אתה יותר איטי, אתה יותר כבד. עוד 8 שנים, איפה אתה? בטופ 10. תל אביב, את הכל תל אביב, רק אחת כמוך אני יודע. תל אביב, תל אביב, תל אביב, ים כחול, עיר בכל תל אביב. תל אביב, את הכל תל אביב, רק אחת כמוך אני יודע.